מנהל סטודנטים, בבקשה. תודה רבה. שלום לכולם, פרופסור מוטי שכטר, דוקטור נועם למסטרה, דיקנים של בית הספר לקיימות ותקשורת, חברי סגל, סטודנטים, אורחים נכבדים, ברוכים הבאים. אני איילת בן עזר, סגנית נשיא לענייני סטודנטים. אתם שומעים אותי? כן. אוקיי. ואני שמחה לפתוח את הכנס בנושא איך מקיימים צריכה מקיימת. כנס חל היום ביום כדור הארץ העולמי. ביסודו של המרכז הבינתחומי הרצליה עומדת תפיסת הבינתחומיות. בינתחומיות היא יכולת אינטלקטואלית להתייחס לבעיה נתונה מכמה זוויות ראייה בו בזמן ולמצוא לה פתרון משולב. כנס זה הוא דוגמה מובהקת לבינתחומיות. זהו כנס משותף לבית הספר לתקשורת, ולבית הספר לקיימות, פרופסור מוטי שכטר. הכנס מדגים הלכה למעשה את הזיקה ביחסי הגומלין בין הדיסציפלינות, כפי שאבהיר בהמשך דבריי. מהטמה גנדי אמר, אם אתה רוצה לחולל שינוי בעולם, חיה את השינוי. השנה נפתח בבית הספר, במרכז הבינתחומי הרצליה, בית הספר לקיימות, הראשון מסוגו בישראל. בית הספר מציג תפיסה בינתחומית רחבה של האיזון בין שמירה על הסביבה, על הפיתוח הכלכלי, על חברה צודקת התורמת לאיכות חיים של הקבוצות השונות באוכלוסייה. במהלך הלימודים, הסטודנטים שלנו כאן בבינתחומי לוקחים חלק במגוון תוכניות ופעילויות ייחודיות שמטרתן להפיץ בקרב הציבור הרחב את ההיבטים השונים של בעיות סביבה מורכבות, תוך התייחסות לאיזון הנדרש בין צורכי הפיתוח, ניהול יעיל של משאבים וצרכים חברתיים. הסטודנטים שלנו מעבירים שיעורים ועוסקים בהיבטים שונים של קיימות, שמירה על משאבים, חדשנות טכנולוגית ומודעות חברתית לתלמידים של בית הספר למנהיגות סביבתית בכפר הירוק. כמו כן, הבינתחומי מקיים שיתוף פעולה עם עיריית הרצליה, שבמסגרתו סטודנטים לוקחים חלק במגוון פעילויות בעיר, פרויקטים שונים, כגון ריכוז ובקרה על פרויקט התייעלות אנרגטית בעסקים, הסברה וליווי פרויקטים העוסקים במחזור וקומפוסט, הקמת גינות קהילתיות וכו'. הכנס היום עוסק באחת המגמות המרכזיות עימן מתמודדת החברה שלנו, מגמת העלייה ברמת הצריכה לנפש, בסגנון החיים המודרני ובתרבות הצריכה. הצריכה היא המנוע לצמיחה ומצויה בבסיס מודל הפיתוח של החברה המודרנית, ולכן ירידה בצריכה מתפרשת כאיום על הפיתוח ועל השגשוג. קיימות היא יכולתנו לשמור על האיזון בין משאבי הטבע לבין מילוי צורכי האדם, מבלי לפגוע בכל אחד מהמרכיבים האלה, ומיכולתם להתחדש. אנו עדים לרצונן של ממשלות לקדם את ערכי הקיימות וליצור חברות מקיימות. הדרך הרווחת של ממשלות להתמודד עם העלייה ברמת הצריכה, בד בבד עם השאיפה לקדם חברה מקיימת, היא דרך רגולציה ודרך תמריצים כלכליים המופנים בעיקר לתעשייה ולסקטור העסקי, על מנת שיעלו את תהליכי הייצור, יורידו את רמת הזיהום ויעשו שימוש בחומרים ידידותיים לסביבה. נראה כי דרך זו אינה מספקת לצורך גודלם של האתגרים לפנינו, וכי המשך הלך המחשבה וההתנהגות של business as usual אינם אפשריים יותר. יש לשאוף לשינוי ההתנהגות הצרכנית של היחיד, ולכן אין להפנות את המאמצים רק לכיוון התעשייה והסקטור העסקי. בכנס זה נעסוק בפתרונות מקיימים, המאפשרים גם רווחה וגם איכות חיים גבוהה, ובשאלה כיצד ניתן לקדם אותם, בין היתר ברמת הפרט. קידום אפקטיבי לא נעשה אך ורק מתוך הדיסציפלינה עצמה. לשם כך יש לרתום גורמים נוספים בחברה. בכנס זה נדון בתפקידה ובתרומתה של התקשורת בהקשר זה, ונמחיש את הממשק ואת יחסי הגומלין בין תחומי התקשורת והקיימות. היום, ה-22 לאפריל, יום כדור הארץ העולמי, בכל רחבי העולם, למעלה ממיליארד בני אדם מציינים היום את יום כדור הארץ העולמי. גם אנחנו כאן בבינתחומי הרצליה מציינים יום חשוב זה. כולי תקווה שמכנס זה תצא בשורה לחברה אחראית ואקטיבית הנוקטת מגוון פעילויות לשמירה על משאבי הסביבה. אני מאחלת לכם כנס פורה ומעניין, ותודה רבה. פרופסור למסטרה, תודה רבה. שלום, ברוכים הבאים. זה בעצם הכנס הראשון שלנו של קיימות ותקשורת. אני מוכרח לספר לכם, להתוודות, סיפור, כשאנחנו ביקשנו, כשעלה רעיון להקים בספר הקיימות הבינתחומי, הוגשו למל"ג מספר תוכניות.
קיימות ומנהל עסקים, קיימות וממשל, וקיימות ותקשורת. והגשנו כל אחד בנה תוכנית, והגשנו את זה ביחד, והתוכנית נפסלה. התוכנית הקיימות תקשורת נפסלה. למה נפסלה? יש לך איזה רעיון פה? מדוע התוכנית שלנו נפסלה במל"ג? תקשורת מעודדת סליחה. איך? תקשורת מעודדת סליחה. מעניין, יש לך כמה פרנים, תיזהר. תקשורת מעודדת צריכה נכונה. מי שבא ללמוד תקשורת בבין-תחומי, מעודדת צריכה נכונה. הרעיון נפסל בגלל שהבודק שבדק, שאנחנו לא יודעים מי הוא, או אלמוני, לא הבין את הקשר בין תקשורת וקיימות. מה הקשר בין תקשורת וקיימות? אני ראיתי את זה, אני כמעט באמת נפלתי מהכיסא, כי תקשורת בעיניי, קיימות לא יכולה להתקיים בלי תודעה. כדי שקיימות תתקיים, אדם חייב להבין למה הוא צריך לטרוח ולקחת את הבקבוקים לאיסוף הבקבוקים ואת העיתונים לאיסוף העיתונים ולהפריד בין הדברים שהוא זורק, בין ה-so called זבל שהוא זורק. בלי תודעה, בלי שיתוף פעולה של הציבור, אין קיימות. ולכן הקשר בין תקשורת וקיימות הוא פשוט, הוא הכרחי. נכון שלא הייתי מאושר שרצו לעשות איזה דו-חוגי, 60 חצי-חצי, הייתי מעדיף שזה יהיה דו-חוגי, תואר משולב, כי לדעתי כדי ללמוד תקשורת צריך ללמוד 3 שנים, וכדי ללמוד קיימות צריך 3 שנים, ויש פה גם תוכניות שהן מאפשרות לקבל 2 אחרי 4 שנים, וזה נראה לי הכיוון היותר נכון, אבל עצם השאלה, מה הקשר בין תקשורת לקיימות, נראה לי פשוט דבר באמת מאוד מניעה. ובהקשר זה אני רוצה לברך את רותם אברוצקי, העיתונאי של ערוץ 1, שלא נמצא פה כרגע, הפיק סדרה שנקראת אחרי המבול, שראיתי פרק שלה אתמול במוצאי שבת, עבודה נפלאה, הם חקרו במשך שנים, רותם במשך שנים חקר את נושא הקיימות, והפיק תוכנית של מספר שידורים בטלוויזיה על קיימות, אבל הוא משדר את זה בטלוויזיה. ומי שרואה את התוכנית בטלוויזיה, קודם כל מבין את החשיבות של קיימות, ודבר שני, הוא מבין עד כמה שטלוויזיה ותקשורת חשובה כדי להביא את המסר הזה לציבור הרחב. אז אני באמת חושב שבאיזשהו שלב, בית הספר לקיימות ובית הספר לתקשורת צריכים להביא לכאן את רותם, כשתיגמר הסדרה, וגם להוקיר אותו, וגם לתת לו איזשהו פרס על באמת, חבל רק שזה ערוץ 1, כי הסוגיה שמה, אבל התפקיד של בית הספר לקיימות ושלנו כתקשורת, באמת להביא את המסר הזה לציבור הרחב. הנושא הקיימות הוא בנפשנו, אני מניח שיש פה מומחים גדולים ממני לנושא, הוא בנפשנו, הוא בבריאותנו, וכפי שרותם הראה אתמול בסדרה, אפשר להפוך מה שנקרא זבל לזהב, ויש הרבה אנשים בישראל שמתפרנסים מאוד בכבוד מזה שהם אוספים את הזבל והופכים אותו למתכות יקרות ולחומרים לפלסטיקה שממוחזרת. כך שאני באמת בהזדמנות רוצה לאחל למוטי ולצוות של בית הספר לקיימות. כשאני התחלתי להרצות על תקשורת חדישה, הדוקטורט שלי בתקשורת חדישה בשנות ה-70, התחלתי להרצות בירושלים, היו לי 2 סטודנטים, ואנשים לא ידעו מה זה תקשורת חדישה, דיברתי על אינטרנט, חשבו שאני ישנתי בבוקר משהו. אז מיעוט המשתתפים היום ומיעוט הנרשמים, לדעתי הכיוון הוא אדיר, וכרגיל הבינתחומי פורץ דרך, ואין לי ספק שבית ספר לקיימות הזה בסוף יהיה אחד מהבתי ספר המובילים בבינתחומי, כי הנושא הזה פשוט בנפשנו. אז אני רוצה לאחל לצוות בית הספר לקיימות הרבה הצלחה במשימה הקשה שלקחתם, והרבה הצלחה, ואנחנו נשמח כתקשורת להעביר את המסר לציבור עד כמה שנוכל. תודה רבה לכם. אני מתנצל שאני רוצה ללכת לעשות ב-1:10, אז אני מתנצל מראש, אבל שיהיה בהצלחה. תודה רבה. טוב, לא באתם לשמוע אותי, שמי מוטי שכטר, אני הדיקן המייסד של בית ספר קיימות.
אני חייב לומר, ניסיתי באמצעות הספרייה שלנו לקבל קטעי מידיה. היום אנחנו מדברים על מידיה, זה לא עיתונים רק. זה יוטיוב, וטוויטר, ופייסבוק, ומה שלא יהיה בנושא קיימות. והם הציפו אותי, התחלתי לקבל את זה ביום שישי האחרון, הציפו אותי באיזה מאות קטעים. ובכן, כשמדברים על קיימות, מתקדמים להרבה דברים. וכדקן אני מוכרח לומר לכם שלא עובר שבוע מבלי שפונים אלינו 2-3 אנשים שסיימו כל מיני תחומים, דוקטורט, או לא דוקטורט, או מאסטר, בכל מיני תחומים שהקשר שלהם לקיימות הוא די רופף, הייתי אומר, אבל כשמדברים על קיימות, שזה נשמע מילה טובה, כמו mother ואפל פאי, דברים מהסוג הזה, אז כל אחד רוצה להגיד שהוא עוסק בקיימות. ולכן המשימה הראשונה שנפלה בחלקנו כשהקמנו את בית הספר, היא להחליט מה אנחנו לא כוללים בנושא הקיימות, ומה אנחנו כן כוללים. מפני שאחרת אנחנו מתפרסים על פני שדה רחב מאוד. והנושאים שאנחנו כללנו זה הנושא, המרכיב האקולוגי כמובן, משאבי הטבע, המרכיב הכלכלי והמרכיב החברתי. המרכיב החברתי בשיח ובמחקר שעוסק בסביבה, אז קראו לזה סביבה, עדיין קוראים לזה סביבה, אבל היום אנחנו חושבים את המונח ומדברים על קיימות. המרכיב החברתי די נדחק הצידה ונעלם. אני שבא מרקע של כלכלה, הנושא של כלכלה סביבתית בהתחלה גם כן היה צלם בהיכל לאנשים שעסקו באקולוגיה צרופה, אבל קיבלו את זה לאט לאט. הנושא החברתי, כלומר, ההיבטים הסוציולוגיים והפסיכולוגיים שקשורים בנושא הסביבתי, כפי שאנחנו ראינו אז, הם נדחקו לגמרי הצידה, וכשאנחנו מדברים על קיימות, אנחנו מדברים על מטריה שמאגדת בתוכה את שלושת ההיבטים הללו, האקולוגי, הכלכלי והחברתי. והכנס היום יוצא מתוך אותו חלק, אבל לא רק, אבל בעיקר בתוך החלק החברתי, שאומר כך, קיימות זה לא רק לדאוג למשאבים באמצעות תעשייה שלא מזהמת, חקלאים שמשתמשים במים ולא מזהמים את משאבי הקרקע וכו' וכו', אלא גם כולנו, אנחנו כבני אדם, כל אחד מאיתנו, בדפוסי הצריכה שלנו של חומרים, מצרכים או מה שלא יהיה, שקשורים בהפקתם בניצול של משאבי הטבע, כל אחד מאיתנו יש לו חלק ואחריות בשמירה על המשאבים של כדור הארץ. ואנחנו, והיום תשמעו קצת מלומדות בנושא הזה, וזה מה שרצינו להביא לפניכם, עוסקים בצריכה מקיימת, באותה צריכה שמאפשרת לנו לשמור על המשאבים של כדור הארץ גם לדורות הבאים. אני שמח, קודם כל אני חייב לומר שבין הייתה הרשמה גדולה מאוד, אבל כרגיל, חלק מהאנשים לא מגיעים, אבל אני רואה כאן נוכחות יפה של הסטודנטים שלנו. ואני אמשיך את דבריו של נועם. כשהקמנו את בית הספר, החזון שראינו לנגד עינינו, זה היה חזון שבו הבוגרים שלנו, אנשים שלומדים אצלנו, מקבלים תואר כפול, מה שנקרא דו-חוגי. נועם, דיקן של תקשורת, יתייחס לזה. כאשר מצד אחד הם מקבלים רקע דיסציפלינרי באחד מהדיסציפלינות של מדעי החברה שמוכרות כיום, ואצלנו זה בכלכלה ובצד שני ממשל, ובנוסף לזה חצי מעומס הלימודים שלהם, 60 נקודות מתוך המאה ה-20, הוא בנושא הקיימות. כלומר, אנחנו יכולים לקבל הרבה מידע בנושאי קיימות באותם תחומים שדיברתי עליהם, וגם תחומים אחרים, דרך תוכניות טלוויזיה, למשל התוכנית שהסדרה הזאת אחריי המבול.
אבל אנחנו רוצים שהסטודנטים שלנו יקבלו את זה בצורה רגורסית, מעמיקה, מדעית, ולכן הם במסגרת הלימודים שלהם בקיימות מקבלים נושאים שהם נושאים די כבדים, לאחר שבשנה הראשונה הם מכסים את כל הספקטרום, אבל אחר כך נכנסים לעומק, וזו המטרה שלנו, שמצד הבוגרים שיצאו מכאן, יהיה להם גם רגל אחת שלהם תעמוד בעולם של הדיסציפלינות המוכר של אנשים שגומרים תואר ראשון לפחות, במקרה שלנו כלכלה, כמו שאמרתי, בממשל, אבל גם תהיה להם אוריינטציה והבנה והכרה לעומק של נושאי הקיימות על שלושת המרכיבים שדיברתי עליהם רק עכשיו. זה החזון שלנו. למרבה הצער, כשרצינו להרחיב את זה לנושאי תקשורת ומנהל עסקים, נתקלנו, כפי שהציג את זה נועם כאן, בחוסר הבנה, לא בגלל שלא קיבלנו את ההכרה של המועצה להשכלה גבוהה בנושא הקיימות, אלא בגלל שאנשים שבאו מתחום התקשורת ומנהל עסקים לא ראו את הקשר בין התחומים שהם רגילים לעסוק בהם, בתקשורת או במנהל עסקים וקיימות. למרבה המזל אנחנו נתקלנו בהבנה הרבה יותר טובה מצד אנשים שעוסקים בכלכלה ובממשל. ויצאנו לדרך עם התוכנית שלנו. אז תשמעו היום, כפי שאמרתי, הרבה על צריכה שכל אחד מאיתנו מופקד אליה, צריכה מקיימת. מה שלא נשמע היום, ואני חייב לומר את זה, ואני לא יודע, אולי כן, אבל במאמר הוסגר, כשאנחנו מדברים על נושא הקיימות ורואים את זה בפרספקטיבה רחבה, אנחנו צריכים להתייחס גם לבעיה הדמוגרפית, שאני חושב שלא תוזכר. זה לא שאנחנו חייבים כולנו, וזה ללא ספק, לצרוך בצורה מקיימת, ועל זה נשמע היום הרבה, אבל אנחנו צריכים לזכור מצד שני שעל משאבים של כדור הארץ הם מוגבלים גם מבחינת כמות ומספר בני האדם שחיים על פני כדור. ואני חושב שהמדיניות של הממשלות השונות על פני כדור הארץ חייבת להיות ותהיה כזו, אולי לא עם הטעויות שנעשו בסין בהקשר הזה, אבל תהיה חייבת גם לדאוג לכך שמספר הפיות, מספר האנשים שצורכים יעמוד באיזשהו תחום שהוא סביר מבחינת המשאבים של כדור הארץ. היום נשמע בהינתן, הדגש על היום יהיה בהינתן כמות האנשים שישנה כאן וכמות האנשים שתהיה כאן בעתיד, מה אנחנו יכולים לעשות וצריכים לעשות וחייבים לעשות